ראשון לציון, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור מאוד מאוד מיוחד. אני לא חושב שבעשר שנים שלי שאני דורש וקצת יותר, הרביתי לדבר על הנושא הזה, שזה נושא מאוד יקר ערך. לפעמים מרגיש שהזנחנו אותו, שמנו אותו בצד, אבל היום נלמד ביחד שיעור שהוא דווקא הלכתי, הלכה למעשה, על יום מסוים שהוא חשוב מאוד ביהדות שלנו, יום שגדולי הגדולים, פוסקי הפוסקים, ענקי הענקיים, כותבים שהוא יום גדול מימים טובים ושווה ליום השבת, ואנחנו קצת מזלזלים בזה, לא יודעים את הערך של זה. בשביל זה יש שיעור תורה, בשביל זה ישראל המתוק, הזמנת אותי לכאן היום, כדי שנדבר על משהו שלא שמענו לפני, או שמענו ונחדד, או שמענו והפעם זה ייכנס לנו לגוף, ללב, לנשמה, לשכל, להבין כמה היום הזה, ואני קורא לכם. יום שכל הסגולות נמצאים בו, כל הברכות תמונים בו, וכל ההצלחות שם. ככה נקרא היום הזה. שביום הזה אפילו מעט, חציו, יגיע לשלם. אפילו יש לו קצת אור, קצת אור, חצי אור, יגיע לשלם. מה הרמז? מתי יש לנו קצת אור? מתי עושים ברכת הלבנה שיש ירח מלא? ריק או חצי? חצי. הבנתם איזה יום זה? בערך? תכף, תכף. אומר הרב, ויום זה הוא יום מבורך ביותר מימים טובים. וביום הזה צריך אדם להרבות בסעודה ומשתה, ודווקא ביום הזה אומרת התורה שמה שמבקש מקודשה בריחוס זוכה ומקבל. כי אין יום מבורך מיום זה. אני מקריא לכם את רוב הפוסקים, מה הם כותבים. הרמב״ם פוסק להלכה שזו מצווה מדאורייתא. זה לא מצווה מדרבנן, שחס שלום אין מה לזלזל בזה, אבל זה מהתורה היא מצווה. בגמרא, מסכת ביצה, כתוב, כל מזונותיו של האדם קצובים לו מראש השנה ועד יום הכיפורים, חוץ מהוצאות שבתות והוצאות יום טוב, והוצאת בניו לתלמוד תורה. את זה נלמד בהמשך, לא בשיעור כאן, אבל למה בחרתי בגמרא הזו ולעבור לשיעור שהכנתי? יש מזונות שהאדם, כן, הקדוש ברוך הוא קצב לאדם. זאת אומרת, יש מזונות שהשם קצב לך. יש לך בשנה הבאה מיליון שקל. אבל יש דברים שאתה תעשה אותם והוצאת, וזה לא מתוך המיליון שקל. זה הקדוש ברוך הוא אומר, על מה שהוצאת, זה אני אחזיר לך בלי קשר למיליון. מה הם? הוצאות יום השבת, מה שאתה מוציא ליום השבת, זה לא חלק מההוצאות שהשם מחשיב לך. הוצאות יום טוב, זה לא מה שהשם יחשיב לך. הוצאת 10,000 על שבת, אתה תקבל בחזרה. בלי קשר לתקציב שיש לך. יש לך תקציב שנתי, בלי קשר לשבת, יום טוב, ומי שמוציא לבניו לתלמוד תורה, אנחנו נעבור על זה באריכות. אבל שימו לב מה כותב הרמב״ם. וכל המוציא ליום המדובר, לא רק שזה לא מהמזונות שנקצב לו, אלא ודאי הוא שיוכפל לו ממה שהשקיע בו. ורבי חיים פלאג'י אומר, ובחנו אותי על מה שאני כותב על היום הזה, שעליו אני אומר לכם, ובחנו לי נא בזאת, אמר השם צבקות. בחן אותי על היום הזה. אם תשקיע ביום הזה, אני שלך. כף החיים כותב, הרבה יהודים נכשלים ביום הזה, ומחשיבים אותו כעוד יום, כשאר הימים, ולא כן. זה לא עוד יום. זה לא עוד יום. זה היום. הטור כותב, בסימן תף יוטט, הטור מביא, מצווה על האדם שירבה בסעודת ראש חודש, והדינו, מובא בגמרא ירושלמי, שדין סעודת ראש חודש כדין סעודת פורים, ושווהו בכל מצוותיו שוויון גמור. כמה אנשים שמחים פה, כי הם מחכים כל שנה לפורים. מה, נחכה עד פורים הבא שתבוא? יאללה. אומרת התורה, אומר הטור, לא.
יש פורים כל חודש. מתי? ראש חודש. כן, כפרה עליך, ישראל. פנן, עם בירות, עם סטלה חרפה, אבל סטלה בקדושה כפרה עליך. מישהו שאל אותי, אמר לי, רבנו, לי... תאמין לי, עכשיו, אני לא יודע אם אתם יודעים, אני קצת, המערכת החיסונית שלי לא כזו חזקה, אני מאוד מאוד חלוש, בהרבה דברים, בגוף, אני קצת כזה, השתבח שמולד, אני, המערכת החיסונית שלי חלשה מאוד, מעברים, חורף, קיץ, תו, אביב, אני עניין, קצת חולה, קצת זה, נגיד, להיכנס לבית חולים, אסור לי, למה נכנס לבית חולים, אני, פעם האחרונה שהייתי, ישכבתי 10 ימים בבית, קורונה. כמה נשמרתי בבתים של הפרטיים, אמרו לי, בוא לבית חולים מבטיח, אמרתי, לא, השתכנעתי, באתי, ילד היה בעל ערש דווה, ילד בן 8, לא יכולתי, המשפחה, לא יודע, בסוף הגעתי, אחרי יום, נכנסתי בסוכות, 10 ימים הייתי במיטה עם חום 41.5, לא קמתי מהמיטה 10 ימים. והיום אני בא אליכם בעזרת השם, השם ישמור עליי. באתי אליכם עכשיו מאסף הרופא. לא נכנסתי לבפנים, השתדלתי לא ככה בצד מחוץ. עשינו שיעור תורה לרפואת ילד בן 5, שביום שישי אף מהכלי של הכלי שטח. אבא עשה איזה סיבוב, לא מכיר את הכלי. הילד לא היה חגור, אף מהכלי, קיבל מכה בראש. ילד בן 5 מצב קריטי. הלב נשבר ונקרע. ככה מסכה וזה, שמתי על עצמי הכל, נכנסתי לחדר של הילד, כבר ראיתי שם. אני אמרתי לעצמי, אני בלי נדר לא הולך לבתי חולים. זה שובר לי את הנפש. וגם את הגוף. האבא לקח את היד של הילד, הרופאים אמרו שאין סיכוי. וצעק, אבא אני מתחנן אליך, לא מבקש ממך כלום. לא אבקש ממך אף פעם בחיים כלום. הנה אני נשבע, אבא. הנה פה מול הרב, מול כל האחים שלי, כל האחים. אבא, אני נשבע לך בחיים, ישראל, הוא אמר לו. אני לא אבקש ממך שום דבר, לא אני ולא אשתי, והילד הזה לא נבקש ממך אף פעם כלום. בי נשבעתי, לא שום בקשה אני לא רוצה. בקשה האחרונה יש לי בחיים אליך, תביא לי את הילד הזה בחזרה. בכינו שם, אני, קובי בן דוד, כל מי שהיה שם, דמעות. התעכבתי לשיעור הזה כי לא חזרתי לעצמי. אומרת התורה, ואם נזקקו לרפואה, תשמע, ונזקקו לישועה, וזקוקו לרחמי שמיים מרובים, ירבה בסעודת ראש חודש כמו שירבה בסעודת פורים, ויהיה לו שמחה וססון ועיקר. כמה סגולות אדם מחפש? אומר בעל התורה, כמה אתה מחפש סגולות? תפסיק לחפש סגולות. תפסיק. יש לי סגולה אחת בדוקה לך מדאורייתא. לא ממישהו שכתב איזו המצאה. אלוקים כתב במתן תורה למשה רבנו, סעודת ראש חודש היא הסעודה הכי מובחרת שיש בה מובחרות, וגדולה היא מכל הסעודות של כל החגים. ומשתווה היא לסעודת שבת. כך אומר כף החיים, והרבה נכשלים בה, עוברים ועוקרים מצוות דאורייתא. זה חס שלום, אחד ממכם יכול לא להניח תפילין בבוקר? לא, אין דבר כזה. זה כמו שעכשיו לקחת תפילין, זרקת לפח. אתה לא יודע מה זה ראש חודש, מה זה סעודת ראש חודש. מה זה לעשות בראש חודש יום חג, שהוא יותר מיום חג. שמי שמבטל סעודת ראש חודש ואינו מקיימה, כאילו מבטל סעודת פורים. הרוקח כותב, זה אחד מהמקובלים הקדושים שהיו לנו, קודש הקודשים כותב, ויש מצווה לאכול בסעודת ראש חודש, כמו שאדם חייב לאכול בחגים ובמועדים ובשבתות. כי בראש חודש כתוב, וביום שמחתכם ובמועדיכם, ובראשי חודשכם. אומר, ומה אנחנו יודעים? שאחרון, חביב. כתוב, ביום שמחתכם, בשמחות אתה אוכל? בשבתות אתה אוכל?
שאתה עושה בר מצווה אוכלים? בחתונה אוכלים? גם אוכלים סרטים אחרי זה, אבל אוכלים. אוכלים, או גם אוכלים את הלב, אבל אוכלים, נכון? אומר, ובמועדיכם אוכלים במועדים, אוכלים. ובראשי חודשכם, שם אתה לא אוכל. זה לא פעם בשנה, זה פעם בכל. משזה אנחנו הזמנת אותי כפרה עליך שנביא קצת דברים שלא דיברנו עליהם מקדם. חיים של ישראל, אתה מתוק אתה. בנביאים כתוב, והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבת. כאילו, זאת אומרת, כמו שאתה עושה כל שבוע שבת, יש לך כל חודש ראש חודש. אומר, והמעט יותר מן המרובה. זאת אומרת, אדם זה נראה לו כל שבוע שבת, זה כבר מובן מאליו. אז כל הזמן למה הוא חכה? לפורים, לחנוכה, למשהו. אומר, וראש חודש זה חודש בחודשו והוא מעל הכל. לפני 4 שנים, לפני הקורונה, הייתי בחוץ לארץ ובאתי, חזרתי לארץ ואז התחילה הקורונה. תמיד אמרתי שאני חייב לספר את זה, אבל לא היה את השיעור המתאים לספר את זה. תשמע רבנו הקדוש, מה האהוב שלי. אני יושב אצל מישהו בבית ישראל, הוא מארח אותי כיד המלך, בריכה, עשירות מופלגת, בסדר? והוא השתבח שמולד, הזמין ארוחות, זה הזמין, שיהיה בריא, אתה יודע, באמת איש, באמת אוהב תורה, אוהב רבנן. הוא הזמין בשרים, שואר, מוט, סושי, מושי, מוצ'י, פוצ'י, גוצ'י, סושי בטעם גוצ'י, מוצ'י, פוצ'י, הכל היה שם. והבן אדם, רבותיי, השם עדי, חילוני גמור. שבת השומר, שאלתי אותו סתם, לדעת, איך אצלכם השבת נראית? הוא אומר לי, איך היא נראית? בערב עושים קידוש, מדליקים אחרי 2 דקות סיגריה, רואים סרט. קדוש, אתה צדיק שלי, טוב. תגיד לי, כפרה עליך, הוא איש אהוב שלי. תגיד לי, אתה חייב לספר לי, מה, אני תמיד אוהב לדעת? מה אתה עושה שככה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך? כי אני רואה, שלום בית, אישה טובה, ילדים טובים, לא הכל מסתמר, לא הכל, מה יש לך בחנייה או איזה גובה הבית, לא. לא אישה טובה, ילדים טובים, יש לך ברכה. מאיפה הברכה שלך? רק תגיד לי, מה אתה עושה? רוצה ללמוד. אתה יודע מה אמר לי? יש דבר שלמדתי מבית אבא שלי, שאבא שלי היה שומר יותר תורה ממני, שאני לא מפספס. אז אמרתי, מה, אולי לא יודע, חתן קלה, אולי משהו, ילדי בר מצווה קונה לתפילין, מה הוא לא מפספס? אמר לי, ראש חודש, אני לוקח יומיים של חופש פה באמריקה. היום של היום, של הערב, אני כבר מהיום מכין את כל השולחן, עושה בערב סעודה קטנה, ובבוקר, אני מהבוקר עד הערב ועושה סעודה לכולם, כי אבא שלי אמר לי שהסעודה, המצווה שלה היא ביום. ואני איכשהו אמר לי את זה מיד שחזרתי לארץ, חיטתי בכל הספרים ומצאתי שאבא שלו צודק. סעודת ראש חודש יוצא די חובה בלילה, אבל מדאורייתא, גדולתה, ביום. נכון, כמו המגילה, יפה מאוד, תכף נעבור על זה. אמר לי, כל מה שאתה רואה שיש לי, זה אני כל חודש, אני מביא לפה אנשים, רבנים, רבני זה, תלמידי חכמים, עניים, ככה אני עושה להם שולחן ראש חודש, מהבוקר. בואו תלמדו פה, תעשו מה שאתם רוצים, תתקלחו, יש לי פה 6 מקלחות, 7 זה, מה שאתם רוצים, עד לא ידע, כל חודש. אומר הרב, הכל בו, רבנו הקדוש כותב, וכל הסגולות שבעולם לא מצינו גדולה ממנה, כסגולת סעודת ראש חודש. שכולם מתמעטים, ואין כעין וככלום לידה. שמברך את החודשים. ונהגו ישראל לעשות סעודה גדולה בימי ראש חודש. אבל צריך, הוא אומר, לעשותה יותר משאר הימים. כי סעודה היא כזו עד כדי שיש לה כוח לפרנס את האדם ולחפר לו על כל עבירותיו. שסעודת ראש חודש היא כפרה על העוונות. שולחן של האדם מחפר לו. שולחנו של האדם כפרתו. חס שלום, חס שלום, לא עלינו. אדם נמצא עכשיו ניתוח, איך זה נקרא? שולחן ניתוחים? נכון? אדם עכשיו נמצא, עכשיו חס שלום, לא עלינו. עכשיו חותכים איזה עץ, יש שולחן של נגרים. כל מה שחותכים ומנתחים זה נקרא שולחן, נכון? אומר הכל בו, ואם נגזר עליו לשכב על שולחנו, אומר בשולחן ראש חודש, ממתיק את הדין ומתבטל שולחן הגזרה שיש עליו בדמים. מה שאתה משקיע בראש חודש זה במקום שתשקיע בניתוח. כותב הכל בו.
זה נראה, ראש חודש הזה אתה רואה את כל ראשון לציון. אתה רואה אותם עם מסכות ורעשנים ש... עבר פורים! הייתי בשיעור, שום דבר לא עבר, יש פורים כל חודש. ממשיך הרב וכותב, וכוח הסעודה היא כפרת ישראל, עד שבכוח הסעודה יכול לכפר על אבונות שמי שאפילו אינו מכיר בו. זאת אומרת, אדם שאתה לא מכיר אותו, חייל עכשיו בצבא, אתה לא מכיר אותו. ואתה יושב בראש חודש ואומר, רבן, את הסעודה שאתה עושה למען חיילי צבא הגנה לישראל, במקום שחייל עכשיו יקבל כדור בראש, עובר לו הכדור ליד האוזן. לא נוגע בו. ואיתה במדרש רבה, לא יהיה האדם דואג על מה שבחודש מתמעד פרנסתו. מה הכוונה? אתה עכשיו דואג על מה שהפרנסה התמעטה לך? פתאום אתה רואה צמצום החודש? אומר, למה קרה לך שהתמעט פרנסתו? על פי שמיהה את עצמו בסעודת ראש חודש, שעקר מצווה מן התורה, לשמוח בחגיך. אתה לא שמח בחג שלך, איך השם ייתן לך? זה כל ראש חודש, כל ראש חודש זה חג גדול. אתה לא שמח בו? אומר הקדוש ברוך הוא, גם אתה לא תשמח. הייתי צריך לתת לך? לא מגיע לך. שביום זה, מי שאינו עושה את הסעודה הזאת ומבטל אותה, הרי שפרנסו מתמעט, פרנסתו מתמעטת. כי ראש חודש הוא יום נפלא להרבות פרנסתו של האדם. שדומה הוא, מתי יש איזה חג חוגגים ישראל בראש חודש? מה, מה איזה חג? פסח מה פתאום? י' ניסן. אז החג היחיד בעולם שחוגגים בו בראש חודש זה בראש השנה. ואני חוזר לגמרא, כל מזונותיו של האדם קצובים לו מראש השנה. זאת אומרת שהוא חגג ראש חודש, הוא חוגג כאילו את ראש השנה, ובזה שהוא חגג בשמחה, הוא עכשיו הביא עליו דין של פרנסה לעוד שנה, מאותו חודש. זאת אומרת, מה שהוא קיבל עד לפני חודשיים מראש השנה, הוא אומר השם, מה, זה היה מהתקציב, אני מחדש לך את התקציב. מה קיבלת? עזוב, זה מתנה. אני מחזיר לך את התקציב, היה מיליון לפני חודשיים, בזבזת 200, נשאר 800. אני מחזיר לך את המיליון, למה? אתה עוד פעם חידשת את זה. כמו בראש השנה חידשת, ראש חודש. כל חודש. בסוף אתה רואה סוף שעה נשאר לך מיליון שקל בצד. ככתוב, כל מזונותיו של האדם קצובים לו, ויותר מכולם קצובים לו. זה כל מה שמשקיע בסעודות ראש חודש. לא, אה? אז תהיה, לרבי חנניה בן הקשיא אומר, זהו, אני הולך. אומרים רבותינו, לא ידמה ראש חודש לאדם כחג. לא, אל תתבלבלו. רבותיי, שלא יהיה בלבול. שלא יהיה בלבול. עדיין זה לא חג. בסדר? שלא חש שלא מתבלבל. ראש חודש זה לא חג. אומר הרב, יותר מחג הוא. הוא יותר מחג. שטוב לו שינפוש כמו ביום השבת, וינוח ויתענג ויוכל בסעודה ומשתה, ובכך קודשה בריחו מעלה עליו, את כל הברכות שיש בתורה. הנה, קיבלתם עוד, עוד 12 ימים. 12 ימים קיבלתם בשנה לעשות חגיגות. עד עכשיו עליכם פעם בזה, שבת אי אפשר מוזיקה וזה, קיבלתם עכשיו מתנה, הנה, קחו, אומר השם, פרגן לכם כפרה עליכם. זהו, אני כבר רואה את יעל ובן, מתכננים פה עניינים, משתבח שמו לעד, ליטל כבר מכינה את התנור דולק. משתבח. אביטל, את גם פה אני הבנתי, אביטל, אביטל, עד היום הבעל שלה חצי שנה מתוכם, חצי שנה בבית, חצי שנה איתי, תוסיפי לזה 12 ימים, משתבח שמולד איתי. האור זרוע כותב, תקשיבו, אף על פי שנראה שאדם מוציא ותורח ויגע על סעודת ראש חודש, ואוכל ושותה, וכל ההוצאות שמוציא, כביכול, מוציא עליהם, נגיד, סתם דוגמה, עכשיו הוא תורח, הולך, אומר, הייתי בשיעור של רונן שאולו, ואני רוצה עכשיו לעשות סעודה וזה וזה. הוא אומר, יאללה, הוצאתי עכשיו, תראה מה זה, מהשיגה אותי בשיעור. אני לא שמתי לב, הוצאתי 6,000. הוא אומר, וטוב לו לאדם, שמתייגע ומוציא הוצאות.
והולך ותורח ומתייגע ומזיע, שהרי הקדוש ברוך הוא יכפיל לו את זה 1,000 פעמים, שטוב שהתייגע למען היום הזה, כיום שהתייגע למען יום השבת ויום החגים. הפרי חדש כותב, רב הקדוש רבי חיים חזקיהו, הקודש קודשים, הוא כותב, הוא כותב, שלא יהיה פשוט ראש חודש בעיניך, עד כדי כך שאתה צריך ביום הזה להדליק נרות כמו ביום טוב ושבתות. הפרי חדש כותב, כמו שאתה מדליק נרות לפני שבת ולפני יום טוב, תדליק נרות לכבוד יהיה ראש חודש. ועמוד מול הנרות, ברך ובקש, ובידוע כשם שבשבת מתקבלים, כך יתקבל ביותר תפילותיך בראש חודש. אחידה כותב, אחידה הקדוש כותב בספר בברכי יוסף, כותב אחידה, מצווה לאדם שירבה בסעודת ראש חודש, מירבה, יעשה יותר, כי קדושה בה רבה מאוד, ובזה שמרבה, מעלתה גדולה עליו מאוד, ומצינו שיש יום אחד בעולם שאש הגיהנום לא שולטת בו. בפסח אש הגיהנום שולטת? השיעור הזה הוא לעילוי נשמת מישהו? יופי, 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 טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד. עוד מעט תשמעו משהו, אתם לא תאמינו. השיעור לעילוי נשמת? עוד פעם? שלמה סנקה בן אובלו? נשמתו תהיה צורה בצרור החיים. תראה, תראה מה הוא כותב. תראה מה הוא כותב. תראה ישראל מה הוא כותב. אני מקריא לך, לא סתם. תראה מה הוא כותב. הוא אומר, כשם שאש הגיהנום אינו שולטת ביום השבת, בכל שאר הימים שולטת. ביום טוב אש הגיהנום פועלת? יום טוב. בשבת נסגר התנור. אומר, ומי שחלילה דינו בגיהנום, שבת יוצא ממנה. ומי שעשה סעודת ראש חודש, לעילוי נשמת, או בן של, או ארגן שיעור תורה על ראש חודש, ודאי שבשעה זו, כמו בשעת השבת ובשעת סעודת ראש חודש, גם הגיהנום נסגר בפניו. שבת אין גיהנום, נגמר. ראש חודש אין גיהנום, נגמר. ומי שמכין שיעור לנשמת, על השיחה הזאת, על עניין ראש חודש, שהוא מצווה מן התורה, הרי בידוע שביום הזה נסגר אש הגיהנום. אז אם כולנו פה למדנו, ועכשיו בזכות שלמדנו, נלך הביתה, ובראש חודש נעשה סעודה, אנחנו מה עשינו? בדיוק! אומר, ומידה כנגד מידה, אומר אחידה הקדוש, נוהג הקדוש ברוך הוא עם ברואב. הרב הכנסת הגדולה כותב, כשחל ראש חודש, בא לי ראש חודש מחר, יאללה, כשחל ראש חודש, עכשיו מה העניין, כותב, הכנסת הגדולה כותב, מה העניין, עכשיו יש ראש חודש בשבת, אז מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? להוסיף מאכל שאתה לא רגיל בו בשבת רגילה. אבל אומרים חכמנו, לא כך הדבר. מלבד המאכל שהוא מוסיף לכבוד ראש חודש בשבת, ידע שמיד בצד השבת, יעשה סעודת ראש חודש ביום ראשון. סעודה רביעית טוב, אבל תכף אני אתן לכם שאלות בסוף באהבה החיים שלי. יש פה בסדר כפרה עליך, אהוב שלי אתה, בסדר? הלאה, אומר הרב, העושה סעודה בשבת ונופל לה בראש חודש בשבת, יעשה ויוסיף וירבה מאכל לכבוד שבת וראש חודש, אך לא יפחית מסעודת ראש חודש, שגדולה היא מכל הגדולות. היה בחור, ככה מספר הרב קמחי הקדוש, אומר, היה בחור שהיה נפל לדיכאון. כן, פעם לא היה שפה כזו דיכאון, זה היום מומצא דיכאון. דיקי, כן. אלא מביא, היה שבור לב, כן? שבורי לב, ככה הגמרא קוראת להם. שבורי לב, נפל לדכדוך. אמר, לא ניסיתי את כל הסגולות רבנו, אמר לרב קמחי. הכל ניסיתי וכל מי שאמר לי, כך עשיתי כדברו,
ואיני יכול לעלות נפשי משאול תחתית אשר נפלתי. אני לא יכול, אני נמצא במקום למטה. מה לעשות? אמר לו, חכה לסעודת ראש חודש, ובסעודת ראש חודש, עשה סעודה כיד המלך, כשנאמר, שמעת מה אמרתי? כיד המלך. שאדם נותן, איך הוא נותן? עם היד, נכון? מי נותן הכי הרבה בעולם? מלך. אמר לו, אם תעשה סעודה כיד המלך, ייתן הקדוש ברוך הוא יד בתוכך ועליך, ותתרפא מכל מה שאתה עובר. בא ובישר לו, כמה ימים אחרי הסעודת ראש חודש, שנפשו חזרה להיות בו. אין, עבר לו הדיקי, עבר לו הטראומות, עבר לו הכל, שתבח שמו לעד. ככה אומר שאמר לו, אמר לי מורי ורבים, מרגיש אני שיצאתי מתוך ים סוף, ונסגר המים ואני ביבשה. מה ראש חודש? הרמב״ם הקדוש, הנשר הגדול, כותב שאדם שלא אוכל מיד בבוקר של ראש חודש, מבטל מצוות עשה מן התורה. שהיום הכי מבורך בעולם, הבוקר הכי שמח בעולם, זה בוקר ראש חודש, שאיך שמתעורר עושה סעודה. הערוך שולחן כותב, וואו, וואו, פה הוא בא, זה השתבח שמולה, תקשיבו. ואני תמה, אני יש לי תמיה גדולה, תמה אני יש לי תמיה, כן, מלשון תימה, כן? לא תמך, שלום עם תת. אני יש לי תמיה גדולה, אני לא מבין, הוא אומר, איך האנשים שקוראים לעצמם ירא שמיים וחרדים לדבר השם, אינם מקפידים על סעודת ראש חודש, ואינם מאדרים בה, ולא מקפידים בה, שהרי ידוע שגדולה היא מכל הימים שיש לנו בימות השנה, וימים אלה מסוגלים לסגולות, ומסוגלים לישועות גדולות שלא נבראו מימי קדם. הישועות של זה? זה ניסים ונפלאות כמו הימים של קדם. כמו שהשם ברא את העולם. ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ ויום שביעי שבת וינפש. אומר השם, יש לך ניסים פה ביום אחד כל חודש. זה סעודת ראש חודש. המנחת אלעזר ממונקש כותב, נראה בעיניי שיש לעשות הסעודה הזאת ביום ולא בלילה. עיקר הסעודה היא ביום, אבל מי שעשה אותה בלילה יצא ידי חובה. עכשיו, אחרי שלמדנו פה יותר מחצי שעה על העניין של ההלכה וגם קצת מוסר, נשאל שאלה, האם חייב סעודה בפת? האם חייב לבצוע המוציא לחם מן הארץ? אז אומר ככה, יש מחלוקת בעניין הזה. למה? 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 אומר הרב ככה. בפורים, עכשיו היינו פורים. עכשיו אכלת בצעת מהפת, אתה עושה ברכת המזון. הגיע לך, נוסחנו במנחה שהתפללנו ביחד, הוספנו, נכון, על הניסים, נכון? הוספנו. בימי, כן? אתה עכשיו ברכת המזון, הגעת למצב שאתה דילגת על הנוסח של תוספת של פורים. האם אתה חוזר להלכה? לא. אומר, בגלל שאתה לא חוזר בברכת המזון, ככה דין בראש חודש, כמו סעודת פורים. סעודת פורים יש חיוב לאכול בפת? לא. מפה הוא אומר שאין חיוב לאכול בפת, כאילו סעודה עם לחם, בעניין של ראש חודש, אבל מרן בשולחן ערוך כותב, אומר, מצווה לאדם שירבה בסעודת ראש חודש, ויוכל בה, גם יש מי שיכול לאכול עם פת, עם פת. לא אכלת עם פת? חס ושלום, אתה בסדר, צד ידי חובה, כן? למשל, יש פה חבר'ה התחילו דיאטה, ברוך השם, לא רוצים לאכול את הפת, בסדר, מי שיכול בפת, מצוין. העולת שבת כותב, בירושלמי, מוכח שמצוות ראש חודש היא מצווה מדאורייתא וגדולה ולא קטנה היא ומשתווה היא לסעודת פורים. וחייב סעודת ראש חודש כמו חייב בסעודת פורים. יש פה מישהו שלא עשה סעודת ראש חודש, פורים? כולם עשו. שלא תפספס את זה בחיים שלך ראש חודש מהיום. אבני שכר מדינוב כותב, נראה שחייב בסעודה זו בפת, כמו בשבת. אבל מי שלא בפת, מי שלא עשה סעודה בפת,
עדיין יצא ידי חובה, צעודת ראש חודש. המערך הוא כותב, שסעודה הזאת, המערך הוא הקדוש, תלמידו של הארי הקדוש כותב, שסעודה הזו יקרה בשמיים יותר מכל הסעודות שיש. סעודת ראש חודש. שוב אמרתי, לגבי הפת זה מחלוקות. יש מביאים שכן, יש מביאים שלא. מי שברוך השם, אתם רזים, יפים, מתוקים, כפרה עליכם, טילת ידיים, המוציא לכם מן הארץ, לאפה טובה בן פורת יוסף. כל מה שישמנתי זה משבת. תקשיב טוב, אני כל השבוע, מיום מוצאי שבת ראשון, עד יום חמישי השם עדי, אני לא זוכר מה אני אוכל. מגיע יום חמישי בערב, אני לא שוכח לאכול. מה קרה לך? אני עולה למשקל ביום חמישי, ירדתי מה שירדתי. עליתי על המשקל במוצאי שבת, מה שעליתי עדיף לך לא לדעת. קרה לך? מי שאמר את זה שבשבת לא עולים, צריך לתת לו סתירה לפנים, לא משנה. זה יעלה ויבוא, מה קרה לך? חבר'ה, שאלה אליכם, יש לנו תקופה בשנה שלא אוכלים בשר. מנהג אשכנזים, ספרדים, אנחנו למשל, רק מראש חודש לא אוכלים. הם י"ז בתמוז. גם לנוהגים י"ז בתמוז לא לאכול בשר. האם בראש חודש מותר לאכול בשר? למה? למה? אבל, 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 שאלה בהלכה, אני אתן לכם שאלה בהלכה, תשובה בהלכה. אבל, האם עושה סעודת פורים, כן או לא? אבל, עכשיו יושב באבלות. אבל חייב בסעודת פורים. מפה אתה לומד שערך של פורים, שזה ערך הסעודה הכי גבוהה בכל השנה, ערך של סעודת פורים זה ערך של ראש חודש, שגם ראש חודש חייב בסעודה. לכן בראש חודש שנופל בין י' ז' תמוז תשעה באב, בראש חודש אומר מותר במותרים שבמותר, שבצריך שבחייב, לעשות סעודה ומשתה. מי שנכנס אב ממעטין בשמחה, מי שנכנס אב. לכן בראש חודש אתה עושה פול גז של סעודה, ואז נכנס חודש אב, ואז תמיד בשמחה. תמיד בשמחה. אבל בראש חודש, סיסו ושמחו. ככה לסיום, הזמן עובר איתכם מהר כפרה עליכם. תראה איך אני מזיע, כאילו הבאתי שתי גולים בחיבור היום. אומר רבי שבתאי, אביו של המגיד מקושניץ, הרב שבתאי הקדוש, תקשיבו מה אומר. מי שהקדוש ברוך הוא זיכה אותו, ידע שהקדוש ברוך הוא זיכה אותו. איך אתה יודע שאתה זכאי? איך אתה יודע שיש לך זכות בעולם? בזה שעושה סעודת ראש חודש כל חודש, ידע שהשם בירך אותו בשמחה וססון ועיקר. עד היום לא עשיתי סעודת ראש חודש, כנראה שלא הייתי זכאי לה. אדם עכשיו נולד לו ילד, זה זכות? כן. עושה חתונה, זה זכות? לא יודע, כן. אדם עכשיו לא יודע מה, כל דבר של שמחה זה זכות? כן. כל דבר של שמחה זה זכות. יש כאלה לא זכו לדברים מסוימים, נכון? אז ככה שלא זכו, מי שלא עשה סעודת ראש חודש, לא היה לו זכות. אם אחרי השיעור הזה הוא יודע מה זה ראש חודש, סימן שהפכה להיות לו זכות בשמיים. אומר רבי שבתאי, אם אדם מתחיל לקיים סעודת ראש חודש, ידע. כבר בזמן שמתכנן את הראש חודש, ידע שאצל הקדוש ברוך הוא יש לו כבר בגדר, זכאי הוא. ישראל הצדיק, אתה יודע כמה אנשים זיכית פה, בן פורת יוסף? כולך זכאים, כולם זכאים בגללך, כפרה עליך. מוסיף ואומר, אומר מי שהקדוש ברוך הוא נתן לו פרנסה ונתן בידו ממון, ירבה ביותר בסעודה זו ויוסיף עליה תוספות שלא מוסיף כבינם במניין יתר הימים. אתה רוצה להראות לקדוש ברוך הוא אהבה יתרה? רוצה לראות לקדוש ברוך הוא שאתה מאמין בו? שאתה אוהב אותו? תוסיף בסעודה הזאת גם מה שלא קיים אצלך בשולחן כל השנה.
כותב כף החיים, על ידי סעודת ראש חודש מתגלה אהבתו ואמונתו של האדם. בוא נראה כמה אתה מאמין בי. כמה אתה אוהב אותי. בוא נראה כמה אתה שמח שחידשתי את החודש הזה עכשיו. אומר, כשם שחידש הקדוש ברוך הוא חודשים, תקשיבו לחידוש הזה, כשם שחידש הקדוש ברוך, חידש הקדוש ברוך הוא חודשים, ואתה שמח בחודשים, הקדוש ברוך הוא יחדש לך חידושים שלא היו לך לפני. חס ושלום, אתה מעוקב זיווג, ואתה רוצה אישה טובה, משהו טוב, משהו, עוד לא היה לך, כל מה שהיה לך, היה לך השתבח שמך לעד. אתה רוצה משהו חדש וטוב, אומר, תשמח בחודש שמתחדש, שמח בחודשים שלי מלשון חדש, ואני שאתה מתחדש בחדש ושמח בחדש, אני אתן לך משהו חדש בניילון. מה אתה דואג? אני אתן לך את זה בן פורת יוסף. הרמב״ם כותב, מצוות עשה מדאורייתא, וככה מביאים תלמיד, ככה מביא הבן שלו. דע, שלדעת הנשר הגדול, בהלכות נדרים, החיוב לכבד את ראש חודש בסעודה או משתה, הוא מצוות עשה מן התורה. ועל זה נאמר, מקדוש אדוני מכובד וכיבדתו. ככה רואים שאתה מכבד את השם. שאתה שמח במה שהשם עשה בעולם. איך? שאתה עושה סעודה ומשתה. המשנה ברורה פוסק. אומר שחייב אדם לשמוח ביום הזה כשמחת יום טוב ושבת. אסור להיות עצוב בראש חודש. לכן כל יום, שימו לב בסידור, למי שיש סידור, שיש ימים שמוסיפים בהם, מוספים, כן? מוסף. אז מה אומרים, מגדול או מגדיל? סוף התפילה בברכת הזאת, מגדול, ישועות מלכו, ועושה כן, נכון? אומר בראש חודש, אומרים מגדול, סימן שאתה רואה שמגדול הגדולים היום הזה. הוא לא מגדיל, הוא מגדול. תשמעו, תשמעו רב חיים פלאג'יה, קודש קודשים, קודש קודשים. כותב, כבר, הנה מה, אמרתי לכם את זה בתחילת השיעור גם, תראו מה הוא כותב. כבר ידעת שיש חיוב על האדם, ביום טוב להכיל עניים ועמלי תורה. אדם צריך לדעת, כבר ידעת, כבר תדע. יש חיוב על האדם להכיל עניים ועמלי תורה ביום טוב. תשמע, עכשיו מגיע חג. עוד מעט יש לנו קמחא דפסחא, אתה מאכיל עניים, עמלי תורה. בכל חג אתה צריך לדאוג שלא רק אתה אוכל כפרה, עליך גם אחרים אוכלים. תראה מה הוא כותב. שהרי נכנס לסוכה ואינו מאכיל עני ועמל בתורה בסוכתו, אבות האבות, האושפיזינים, מקללים את בעל הסעודה, את בעל הסוכה. אכלת בסוכה לבד, לא הכנסת לסוכה איזה תלמיד חכם, איזה ירא שמיים, איזה עמל בתורה, לא הכנסת, רק אתה אוכל, המשפחה שלך אוכלת, יש לכם הכל, אני לסוכה לא הכנסת, איזה תלמיד חכם לא הכנסת, לא התברכת במישהו בשר ודם שבאמת זקוק, צריך, אומר, האבות שלנו מקללים אותו ומקללים את הסוכה הזאת. שמא דאג לכרסו ולבני משפחתו ולא לעניים בני עירו. אומר, וכך הוא הדין שמי שבראש חודש לא דואג לעניים ועמלי תורה להאכילם ונותן להם כספים לסעודה, הרי מקולל הוא. ומאבד פרנסתו אשר נקצב לו. ראש חודש זה יום גדול. זה יום חג. חס שלום, אדם עכשיו עשה חתונה. אתה לא בא לחתונה, ואמרת שתבוא. פסקנו, שלם על זה כיסא, מנה. באת לחתונה בלי מעטפה, גם אכלת, גם רצחת וגם ירשת. אלוה, מה עשית? אומר, יש עכשיו חג. יש יהודים שרוצים לחגוג את החג הזה, ואין להם איך לחגוג. אתה חוגג, תן לו גם לו לחגוג. תן לו מעטפה, תביא אותו לך הביתה. תגיד לו איזה אני, אתה בא אליי היום הביתה. תגיד לו איזה עמלה בתורה, אחד שעמל בתורה, תבוא לסעודה שלי היום. אומר, ובמעשה קטן שמאכיל עניים ובני תורה, בסעודת ראש חודש, הופך מארור לברוך. שכל סעודת פורים הייתה הבדל בין ארור לברוך. מה השאלה תרונתן לך? אני רוצה סעודה גם מחר. אין בעיה. מה שתרצי. מה את רוצה שיהיה? הכל שיהיה. וגם שהמן יבוא. כולם שיבוא. אומרת התורה, דע לך, תמיד תחשוב על האחר.
אם תחשוב על האחר, הקדוש ברוך הוא יחשוב עליך. כשיהודי חושב על אחר שאין לו, הקדוש ברוך הוא אומר, רגע, אתה הוצאת בשביל הבן שלי? נראה לך שאני לא יוציא בשבילך? עכשיו שיחסרת מהכיס, נראה לך שאני לא אשלים לך מה שחסר? היא המשוגע. אם בכיס אחד עליך והוצאת, אני אביא לך בשני הכיסים. היא המשוגע. היא המשוגע. במיוחד שאתה מוציא לימים טובים ולראשי חודשים. הנה, ככה לסיום הוא כותב. וביום ראש חודש הרבה אדם בצדקה יותר מבשאר ימים טובים. וייתן לעני ועמלי תורה, ייתן להם ביד רחבה וראויה. כי יהיה שכרו מכופל מן השמיים, כי הקדוש ברוך הוא, כשם שהירח בברכת הלבנה או בחציו, מה קורה אחרי זה? מתקטן או מתמלא? רבנו? עשינו עכשיו ברכת הלבנה, מה קורה לירח? מתחיל לגדול? אומר, כך גם אור האורות שלך בנשמה, בנפש ובממון. יגדל לך בדיוק מראש חודש, תראה שגודל לך. אתה תראה את את הירח מלא. אתה תרגיש מלא, עד שתקיע. והריקותי לכם ברכה עד בלי, די! עד שתגיד, די, אבא, אני לא... תשמע, אבא, כפר עליך, אני אפסיק עם הרשי... אני אפסיק עם זה, אני לא יודע איפה לשים את הכסף. מותר במדינה להחזיק עד 50 אלף הבית מזומן, יותר מזה זה עבריין, אבא. איפה אני אשים, אבא? אבא, די! תראה לי אחד אומר את זה, אבא די. זה אבא די. אתה רואה אותו זורק את המזרון מהבית? המזרון שלו זה השטרות של המאתיים. הוא אומר לי, אשתו נוח, נוח, שתקי, נוח, שני. נוח, נוח, זה הקפיצים הכי טובים כפרה עלייך. שני, תשני, הכל טוב. תשען, תשען, אתה, שטרח שמולד. ואשרת. מי שמאכיל תלמידי חכמים על שולחנו בראשי חודשים, ואפילו המערה, אפילו הגורם לתלמיד חכם לארח בביתו, והוא עצמו אינו. נגיד עכשיו אתה אומר, לוקח איזה מישהו הרב שלך, תלמיד חכם, איזה עמל תורה. אתה אומר לו, שמה, הוא מתבייש לבוא אליך, או ש... לא, הוא עושה אצלו בבית. כך, תגיד לו כך, הראש חודש שלך עליי. ואפילו אתה לא שם, אם אתה שם, עד רבה. אתה לא שם, עליי. אומר הוא בידוע שיתמלא מזלו. יתמלא מזלו. אדם לא יכול ללמוד תורה, מה עושה? נותן להם מלא תורה. אדם לא יכול לעשות שום דבר בעצמו, עוזר לאחרים שיעשו. אומר, וכך יעשה בראשי חודשים מלא תורה ועניים. ייתן להם שיהיה להם כאילו משלהם הוא. ומשלו, השם ייתנהו. השם ייתן לך. עוד דבר אחד אחרון של רבי חיים פלאג'י הקדוש כותב, עוד דבר אחד אחרון הוא כותב. ומי שחננו השם, יתברך הקדוש, ידע שטוב שיושיב ישיבה בביתו, או בבית התלמיד, או באותו אחד שלומד, והוא דבר גדול שיזכה על האדם על ידי זה, שתהיה לו הצלחה גדולה, הוא מובטח לו. שעל ידי שמאכיל תלמידי חכמים בראשי חודשים ודואג לפרנסתם תהיה לו רווחה ושמחה לו ולאשתו ולזרעו ולבניו ומבטיח אני ותבחנו אותי כמו שאמרנו בהתחלה שעל זה נאמרו בחלים לבזות ונראה בעיניי שמה שמתמעט הפרנסה של האדם זה על פי שלא יירח ולא יתארח ולא דאג לסעודת ראש חודש לעצמו ולבני עירו, עניים ותלמידי חכמים. זאת אומרת, איך אנחנו אומרים? בכל דבר יש או כללה או ברכה, נכון? ככה זה, קראנו את הפרשה, אנחנו קוראים את הפרשה של כללות, יש לנו תמיד שני צדדים. יש לנו זכויות, חוסרים, מינוס, פלוס. זה הפלוס הכי גדול. אבל גם מצד שני, זה יכול להיות מינוס גדול. אחרי השיעור הזה, קחו את הפלוס. מה הפלוס? אני מהיום, ראש חודש, אני חוגג, אני נופש, אני נח. ואני גם דואג לאחרים. ואם אני יכול להביא לבית שזה תלמיד חכם, או את הרב שלי, או את המשפחה שלה, או להקיד למשפחה שלה כך, זה עליי, הראש חודש שלכם.
ואשרי מי שעושה סעודת ראשי חודשים, ומוסר נפשו על כך מאוד מאוד, ובידוע שקודשה בריחו אפילו סטנים, עם סור נפש גדול, ויעיף אותה ממנו. בא עכשיו הסטן על האדם כתרג, על איזה עבירה שהוא עשה לו עלינו, כן, שזלים ולא יודע, כל מיני דברים כאלה, וכל מיני פגמים, והשטן רוצה עכשיו להגיד לקדוש ברוך הוא, שמע, אתה כתבת תורה, כתבת כללות ברכות, כתבת אסור מותר, זה עשה אסור, אני רוצה לפנק אותו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תראה את הראש חודש שלו, תראה איך הוא מתארגן, תראה איך הוא מכין, תראה איך אתמול עשה ראש חודש, תראה איך הוא שמח בחודש שלי, תראה. לכן, ראש חודש עושים לפי השמש או הירח? מה לבן, הירח או השמש? אדם נקי הוא לבן? אדם נקי הוא אדם לבן? כל בגדיך היו לבנים. זה אומר שאתה טהור. אומר, תראה אותו, עשה ראש חודש, עשה את החג הזה של הלבן. לא לבן באף. לבן. אמר לו, כשם שבחג הזה, לפי הלבנה, לפי הלבן, כך הוא טהור, ועל זה שהוא טהור, אין השטן יכול לגעת בו. הוא חגג את הראש חודש שלי. רבנו, אני בראש חודש עושה דוסה. זה מחמיר? יא דוסון קטן, יא קונדסון, יא משוגע. יש פסיכופדים בדור הזה, יש דבר שמור לאן. השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. איזה ראש חודש ניסן הולך להיות פה, יא בביי. איזה ראש חודש, אני מריח את המנגל דולה כבר מעכשיו, יאללה. איי. האם הלך למסעדה ויצא ידי חובה? כן או לא? איזה כן, בוא נתפטר, בוא נראה. אם זה אצל תום קשה. אם הלך למסעדה ועשה סעודת ראש חודש במסעדה ודאג שיהיה שולחן כיד המלך ולא יהיה חסר בו כלום ואפילו תוספות יוסיפו עליו ויהיה בו משתה והכל, הכל, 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 ודאי שיצא ידי חובת סעודת ראש חודש. זה השתבח שמו לעד, זה יצא גם לראש חודש הבא. כן? רבקה, תודה רבה צדיקה. לא ידענו, אה? רבותיי, כמה מכאן ידוע על הסגולות של ראש חודש ירימו יד? כמה ידעו? אני אומר בכוונה ידעו, כי יהיו פה ארבע ידיים. התחלנו לעשות את זה לפני שנה ועצרנו. עכשיו נחזור לזה. זכיתי. חבר כמו אח. זכה. זכה אחרי השיעור הזה, השם ידי. זכה. אתה יודע מה זה, איזה... אני אומר לו, תגיד לי, מה אתה עושה? מה? הוא לא מניח תפילין. הוא לא מניח... הוא אומר לי, פעם אחרונה שהניחתי תפילין, זה היה בשבת. היה באיזה טיסה לאיזה מקום, הוא לא שם לב ליום, כי הוא לא שומר שבת. אמר, אני חייב למען העסקה להניח תפילין. הוא קם בבוקר של שבת, הוא לא יודע שבת ראשון, הניח תפילין עם כל הכוונות. ואז הוא נזכר של שבת, וואי, יש דבר שהוא... עם ישראל קדוש, יש דבר, בעמך כולם צדיקים. מה קרה לעסקה? איזה עסקה? הוא הניח לכבוד העסקה. לא, כפרה לך, לא שאלתי על העסקה.
טוב שלא אמרת לי שאת שואלת כמה אחוזים הוא שילם לי. אלה, אתה קרימינל, באמא, הלאה. זה נראה לי יוצא, יש לו מחשבון בכיס, היא גבר עליו. הלאה, איזה מתוק אתה. רק שם הוא הגובה. איזה מתוק הוא. איך אני שמח בשיעור הזה, אני שמח בכם. תודה שהייתם. תודה ששמעתם, אהובים שלי. אני אוהב אתכם. ראשון לציון, אהובים שלי. בעזרת השם, רגע לפני שאנחנו יוצאים מכאן, קודם כל, שני דברים. הדבר הראשון, אני מבקש ממכם, מי שיכול לרשום את המספר טלפון שאני עכשיו אתן לכם, הקהילה האתיופית זה קהילה שאני אוהב אהבת נפש, זה לא סוד. אני אוהב אתכם אהבת נפש. הכי מה אני אוהב אצלכם, זה שאתם שומעים וישר חמים לעשות. רוצים לקיים. אתם לא שומעים ואומרים, יאללה, טוב, היה נחמד, ביי. אתם רוצים לקיים, אני אוהב אתכם. אני גדלתי אתכם. אתם אנשים לפני הכל, בני אדם טהורים. השם ישמור אתכם, אהובים שלי. אני מבקש מכם... יש שתיים ראש חודש? מה? יומיים ראש חודש. שאלה טובה. ראש השנה... ראש השנה, כמה הם חוגגים? זה התשובה כפרה לך, בסדר? טוב ששאלת. כמו שראש השנה חוגגים אותו, את היום הראשון וגם השני, כן, 48 שעות. ככה גם את הראש חודש הוא 48 שעות, בסדר? בסדר, חיים שלי, חפתת, למד, כן, זה מה שאתה מתכוון. מתוק אתה. איזה אנדר ארמו אתה, מתוק אתה. חבר'ה, אני הרבה בראשון לציון. מי שרוצה לדעת מתי אני נמצא פה, יוציא טלפון. אני אתן לו מספר, ירשום אותו בזיכרון. אחרי שהוא שמר באנשי קשר, ישלח הודעה, צרפו אותי, אליאס האהוב שלי. צרפו אותי שם ועיר. אליאס, אתה האהוב שלי. שתדע את זה, אני אוהב אותך אהבה גדולה. אהבה ענקית אני אוהב אותך. אני מודה לקדוש ברוך הוא שאתה חלק ממני. בלתי נפרד. האהוב שלי אתה. אז מי שיכול עכשיו ייקח את המספר שאני אתן לו, ישלח הודעה, צרפו אותי שם ועיר. כל פעם שאני בראשון, יום לפני תקבלו הודעה שאני מגיע. ונתראה לעוד שיעורים בעוד נושאים. בסדר, האהוב שלי? 050-63-222-63. אני חוזר, 050-63-222-63. גם להזמנת שיעור. כל מי שרוצה להזמין שיעור תורה, המספר הזה הוא גם להזמנת שיעור. 050-63-222-63. אני מודה לכם ראשון לציון שהייתם בשיעור שלי. אני מודה לכם שנשארתם לשיעור שלי. אני מודה לכם שהקשבתם לשיעור שלי. אני מודה לכם שהזמנתם אותי, שאתם חלק מכל הארגון הזה של הצילום ועריכה, ואני כולי תקווה והשתוקקות שהשיעור הזה יעבור עריכה מהר וייצא במהרה. מעריך שתוך כמה ימים, חוץ ממכם, המאות היפים של אנשים כאן, יצפו בבית הזה עוד אלפים ועשרות אלפים בשיעור המתוק הזה. אני מודה לכם, קהל קדוש וישראל אהוב שלי. אני מודה לך שהזמנת אותי, אני מודה לכל החבר'ה המתוקים שלך שהבאת לכאן היום ושמעתם את השיעור הזה, שכל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמתו של שלמה סנקה בנובלו. רוח השם תניחה בגן עדן, נשמת עצמה בצרור החיים, שבעזרת השם אחרי השיעור הזה שום גיהנום, שום דיל קשה לא ישלוט באף אחד מהנשמות שלמענם עושים את השיעור הזה. שיהיו בגן עדן עליון, אמן ואמן. אוהב אתכם, תודה רבה. ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זה קוצר. ולפיכך בן תורה מכל שנאמר, אדוני חפץ למען, זיתקו על דיר תורה ויעדיר קדיש.